ולפינתו של חוקר המוזיקה העברית, דודי פטימר! שלום לך דודי, מה העניינים? חג שמח, קובי, בסדר, מה שלומך אתה? וואי, הדו-שבועיות של הפגישות שלנו גורמת להתגעגע מאוד לפינה שלך, מה העניינים? לא, זה טוב געגוע. בסדר, בסדר גמור, לאט לאט חוזרים לשגרה, אתה יודע. זה טוב, זה טוב מאוד. מתחיל הרצאות וזה? לאט לאט, אתה יודע, כן, לאט לאט קובעים, עדיין הכל בזהירות, אתה יודע, אי אפשר לדעת. עדיין לא ברור כלום. למי שלא רגיל לשמוע אותנו, אז אנחנו נספר שדודי פטימר הוא חוקר מוזיקה, והוא, יש לו את הדודיפדיה, שזה מין אנציקלופדיה למוזיקאים ישראלים ולזמר עברי למיניהו. הוא, יש לו ערוץ יוטיוב מאוד מאוד מיוחד, ששם הוא מעלה כל מיני דברים שאף אחד אחר לא היה משקיע מספיק כדי לעלות. הוא באמת, באמת שחקן נשמה אמיתי של מוזיקה ישראלית, וכל פעם הוא מביא לנו איזה, מלמד אותנו איזה משהו. אז מה תלמד אותנו? אז זהו, אז הפעם אמרתי, אנחנו בחג שבועות, אז הושאבת מים בססון, ואולי אחד משירי הדגל של החג הזה, ויש סיפור די מעניין. וואי, אני, הזה... אתה רואה, אני בכלל שכחתי שזה חג המים. פעם זה היה כזה, כולם היו זרוקים שקיות מים אחד על השני, דליים של מים, קרובים, בבר שבע, ביתים. בסדרות, באשקלון. אנשים היו רטובים כל היום ביום הזה, וזה לא קורה יותר. והיו גם דוחפים ביצים על הדרך גם. אני חושב ששילבו את זה עם לג בעומר. פעם היה שריפות בלג בעומר ומים בשבועות. היום לקחו את המים של שבועות, חיבו את השריפות של לג בעומר, ואין לא מים ולא שריפות. סתם אנחנו יושבים בבית. כן, לגמרי, אבל זה הייתה תקסית, אתה יודע, היית הולך ברחוב, היית מפחד, שלא איזה מישהו ידפוק לך איזה שקית מים על הפרצוף. כן, ואנשים מבוגרים, אנשים מבוגרים זורקים עליך מים, אני זוכר את בילדות שלי, זה היה ככה, כל המובטלים היו זורקים מים מהחלונות על כולם. זה הייתה תקופה, מה אני אגיד לך. אז שבתם מים בססון, הרי יש טקסטים שהרבה אנשים מכינים אותם, למשל, תשמע, קולי יש לו 5 לחנים. יש שירים שכל מלחין שונה אוהב להנחין. שירים מאוד לחינים. כן, את האינטרפרטציה שלו, אבל שבתם מים בססון זה למעשה שיר שהולחן פעמיים על ידי אותו מלחין, מנואל אמירן. זה לא שגרתי שאותו מלחין מחליט להלחין שני לחנים שונים לאותו טקסט. נציין שהמקור, הטקסט הוא כמובן מהמקור, מישעיהו פרק י"ב, פסוק ג', למדתי את זה, אני לא זוכר באמת את התורה. כן, לא, בינינו. בקיצור, הלחן הראשון לשיר הזה נכתב כבר ב-1933, לשמחת בית השואבה בירושלים. הירושלמים ראו, די קינאו, בתל אביב, שתל אביב הייתה את הדלוידה באותן שנים. כן. לחיפה היו חגיגות ביקורים. כן. וגם הירושלמים רצו לחגוג, למה לא? אז אמירן הלחין את הטקסט הזה לראשונה ב-1933. זה היה לחן יותר קצר מהרגיל, ובתהלוכה הזאת החגיגית, הקהל ככה התחיל לשיר את הלחן הזה. רגע, תגיד, אתה סידרת לנו שנשמעת הלחן הזה? האמת שהבאתי את הלחן השני. אז רגע, בוא נשמע חתיכה מהישן, יש לי פה בזה. לא, זה לא הראשון, זה המוכר, נכון? כן, זה המוכר. את זה עוד מעט נשמע במילא, חכה, אני רוצה למצוא את הראשון. הקלטות, מקהלת הפועלים, מרים בן עזרא. נו, איזה בעסה, אני רוצה את הראשון. אני לא יודע אם יש הקלטה של הראשון, האמת. באמת? זו תקופה אחרת. בחרו כנראה להקליט יותר את המוכר. הנה, לחן מוקדם, יש לי פה לחן מוקדם. הנה, בוא נשמע. יאללה, בוא נשמע. אני משמיע מהטלפון, כן, לתוך המיקרופון. וזה בסדר גמור. במילא זה לא באיכות. נחמד. עם בססון. זה נחמד, אבל זה כאילו לחן של... כן, המים כזה, המים כזה עולים לירושלים. לאט לאט הם עולים. זה לא מים שנופלים עליך מסקיות בבר שבע. זה קצת מים שעולים לאט כזה.
ובקיצור, 9 שנים אחרי כן, ב-1942, אמירל נלחין שוב את השיר, הפעם להצגה האדמה הזאת, לציון 50 שנה לחדרה ולייבוש הביצות. אז הקטע הזה, זה ששני לחנים, אתה יודע, שונים לחלוטין. של אותו בן אדם. נלחין, כן, לא תגיד שהוא הלחין את זה דומה ככה ושכתב. הוא לחלוטין לקח, פירק לגורמים את הטקסט, את המנגינה, ויצר לחן שונה לחלוטין. וזה הלחן שאנחנו מכירים, אפילו אנשים חושבים שזה שיר עם, מרוב שזה מושרש ככה. תראה, אני חייב להגיד לך שלפעמים שאני כותב טקסט שמוצא חן בעיניי, אני יכול להלחין אותו כמה פעמים, ובסוף אני בוחר לחן אחד שיצא. אבל אתה לא מוציא פעמיים לחן. זה משהו מיוחד פה. כן, זה קטע, כי וואלה, למה בארבו, אתה יודע, להלחין מחדש את ה... את השיר הזה, הוא יכל הרי לקחת את מה שהוא עשה מקודם, ולהביא מי באמת הקו. אולי הם אמרו שאנחנו לא משלמים פעמיים על שיר שכבר יצא. תלחין עוד פעם. זה יכול להיות, האמת. והלחן, ואני הבאתי ביצוע של מרים אביגל, הנהדרת, כוכבת שנות ה-50, בת הדייג, בדרך לתבור, ושימפן ברנוי, שהוא באמת היה סטאר בתקופה ההיא. היה לו שטפם כזה... אז תדע לך שהשיר ששמענו מקודם, זה מרים אביגל שרה לבד. כן, אני יודע, זיתי את הקול שלה. אז היא כאילו בנגלה השנייה, היא שרה גם את זה, הפעם היא צירפה כוח תגבור, את שמשון ברנוי הנפלא. האמת שזה, אתה יודע, זה מיוחד, כי מרים אביגל ועוד כמה זמרות כמו אהובה צדוק וכאלה שפעלו בשנות ה-50, הם עשו באמת משימה חשובה בזה שהם הקליטו את כל השירים האלה של שנות ה-30 וה-40, שלא באמת הכירו, ונתנו להם, אתה יודע, את העדנה הזאת, התיעוד הזה, שיש הקלטה של זה. ממש מדהים. אז אנחנו נשמע? כן, נשמע את שמשון ברנוי וגם אביגל, שאבת מים בסוסון, ואני מאחל לך ולכל המאזינים חג שמח. חג שמח, דודי פטימר, ברוך תהיה, שמחתי מאוד מאוד. תודה, תודה גם אני. וואי, בא לי מים.